אוקיי, אני רוצה פשוט תעלו על מחשבה שנתתם עליה הרבה מאוד זרקור ביומיים האחרונים, או בשלושה או בשבוע, מה שתמצאו. ואני אגיד לכם משהו, בדרך כלל יש לנו מחשבה אחת כזו שמטרידה אותנו במשך ימים. אנשים באים עם נושא. תחשבו על מחשבה כזו, ותנסו להיזכר איך נתתם עליה זרקור. איפה התעסקתם בה? איפה היא ליוותה אתכם? איך זה השפיע על הרגשות שלכם? נסו להיזכר איך לא יכולתם לצאת ממנה. כל הזמן ליוותה אתכם. עוד ועוד ועוד. עכשיו תוסיפו גם את ההתנהגות. נגיד שזו הייתה המחשבה שהמון ליוותה אתכם. יצרה רגשות. והרגשות הפכו לגלים שהשפיעו עליכם, והאם הם גם השפיעו על הסביבה. תתבוננו על המחשבה המקורית. תתבוננו עליה. ועל הרגש. תשאלו את עצמכם, האם היא חזרה על עצמה עוד בחיים? משהו כזה. ועכשיו לשאלה האחרונה. תשאלו את עצמכם את השאלה הבאה ותתמקדו היטב היטב. האם הייתם רוצים לשנות את המחשבה הזו? זה לא פשוט. אתם גם קשורים למחשבות האלה. האם באמת הייתם רוצים להיפרד מהמחשבה המעיקה? באמת להיפרד ממנה, כל כמה שזה אומר, מה שזה אומר. תתבוננו בה בלי להזדהות איתה. כשאתם מוכנים, תחזרו לפה.